יודעת שהיא צריכה לשפר את הצניעות, אבל קשה לה. קשה מה? יכול להיות מה? כמו שלנו קשה בתורה, להוסיף בתורה, למרות שיודעים שהתורה היא אור האורות. זה אור העולם. אנוכי השם אלוקיך, אנוכי אומר את הגמרא ראשי תיבות, אנא נפשי כתביתי אבי. זאת אומרת, השם את עצמי כתבתי בתורה והבאתי. אתה עוסק בתורה, אתה עוסק בי. ואף על פי כן יש לנו יצר הרע. כמו שלנו יש יצר הרע בתורה, כך לנשים יש יצר הרע בצניעות, קשה להם. יכולה להיות אישה צנועה מכף רגל ועד ראש בלבוש, אבל אם היא עולה לאוטובוס או לרכבת או סתם הולכת ברחוב, כולם שומעים שהיא מדברת בטלפון. זה גם חוסר צניעות. אז זה חוסר צניעות. צניעות זה לאו דווקא לבוש, צניעות זה התנהגות. צניעות זה מהות. וזה קשה.